שמעת שיס נותנים 50% הנחה? 50%? די, את בטוחה? בטוחה ב-100%. אז 50 או 100? 50%. אז את לא בטוחה. 50% הנחה, 100% בטוחים. מצטרפים ליס ומקבלים 50% הנחה ל-4 חודשים. כוכבית 2080. יס. אז 50 או 100? על המסלול שבמבצע וחפוף לתנאיו. תלמורים שישמע אותי למעלה, שאלתי את עצמי אם את האושר עם הצלה, חיפשת את התשובה של הכי טוב. כמו משוגע, לא יכול להם.